טוב, אז מי שמשחק רואה קרטל, אני עושה הגרלה על 5 PI. מה שאתם יכולים לעשות זה לתת לייק ולכתוב את השם שלכם וסאב, ואז אתם תהיו בהגרלה, עוד מלא זמן שנגיע ל100 סאבים, אז אני אעשה הגרלה על איזשהו פט דיוויין או משהו מטורף. טוב, אז שימו סאב ותשתתפו בהגרלה כי שווה לכם.